תושבים יקרים, כרגע סיימתי הערכת מצב בחמ"ל העירוני עם אנשי מקצוע ועם אנשי פיקוד העורף. אנחנו נערכים לימים הקרובים שככל הנראה יהיו קשים וארוכים, ולכן, א', בעניינים משותפים, פנו את כל המקלטים והוציאו את כל הגרוטאות והדברים המיותרים שנמצאים במקלט. שתיים, אזעקות. כל האזעקות בעיר פועלות, אבל בואו לא נסתמך רק עליהן. הורידו את האפליקציה של פיקוד העורף והקשיבו לאמצעי התקשורת. הקשיבו להוראות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. אני מבקש מכם, בכל לשון של בקשה, כנסו לאתר פיקוד העורף, קראו ופעלו בהתאם.